מה זה בעצם מדבקות תיק 39? אז זאת מדבקה שיש בתוכה ננו גבישי קריסטל, כמובן שזה מוגן בפטנטים. ברגע שאנחנו מדבקים את המדבקה על אור הגוף שלנו, על ידי חום הגוף ואור הגוף, נוצר תהליך שנקרא פוטותרפיה, אשר מפעיל לנו את הפפטיד נחושת שקיים לכולנו בגוף, וזה מה שיוצר הפעלה של ייצור תאי גזע. המדבקה עובדת בצורה רב מערכתית. ברגע שאנחנו מדביקים אותה, היא מזהה את המקום הכי דחוף והכי נחוץ אצלנו בגוף, ושם היא בעצם מתחילה לעבוד. יש שלבים בתהליכים למשך השנה, זה תהליך ארוך טווח, תהליך של שנה, תהליך מרתק, וכל שלב יש בעצם עבודה שהיא יותר ממוקדת באותו איבר או באותה מערכת. בכל מעטפה יש 30 מדבקות, צורכים מדבקה אחת ליום, ל-12 שעות צריך לשים אותה בבוקר, או בחוליה C7, שזה חוליה מעל השכמות שלנו, או שתי אצבעות מתחת לטבור. זה שתי נקודות מרכזיות שהחברה ממליצה עליה, שעוברים שם ערוצי מרידיאנים מרכזיים. לדוגמה, חוליה C7 עובדת לנו על כל מערכת העצבים המרכזית, על כל חוליות עמוד השדרה, ושתי אצבעות מתחת לטבור בעצם עובד לנו על כל האיברים הפנימיים, ההרמונית, מערכת השתן, הכבד, כסמרה, מיגס, לבלב. זה שתי נקודות כזיות. אם יש כאבים באזור מסוים, אני ממליצה להדביק את המדבקה על אזור הכאב. אם יש גידול, אני ממליצה להדביק ישירות על הגידול. אם יש גידול בכבד, לשים על הכבד. בימים הראשונים, ברגע שאנחנו מדבקים את המדבקה, יש אקטיבציה, התהליך מופעל, ו-4,000 גנים מתעוררים לרמות צעירות יותר בגוף שלנו. הרבה אנשים מעידים כבר בימים הראשונים על אנרגיה שהם לא חוו בעשור האחרון, שינה יותר טובה, ריכוז יותר טוב, מצב רוח, רצון פתאום להתעוררות יותר גדולה ולעשייה. מי שיש לו כאבים מעיד שהכאבים פוחתים או נעלמים, בעיות של גוויות, של מכות יבשות, של פצעים ממש נעלמים תוך כמה ימים או מספר שבועות, שבועיים שלושה, תלוי מה חומרת הבעיה. וזה מה שקורה בחודש הראשון, בשלב הראשון. בחודש השני זה עובד לנו על המוח, על איזון המוח, ומטפל לנו בכל מה שקשור למתח, לחרדה, לדיכאון, פוסט טראומה, גם דברים שחווינו בעבר, דברים שאנחנו כבר לא זוכרים, או טראומות שחווינו, עדיין זה קיים בזיכרון התאי שלנו. גם טראומות שחווינו בילדות עדיין נמצאות בסיסטם שלנו. זה גם רעלים, וזה בעצם מתחיל לאזן לנו את המוח ולנקות את כל הרעלים האלה מהזיכרון התאי שלנו. זה שלב מאוד מאוד הכרחי וחשוב. בחודש השלישי זה כבר מתחיל לעשות לנו תיקונים ממש ברמת ה-DNA, תיקונים בשלמות המבנית של מערכת השלד והשרירים שלנו. גם יש צמיחה של קולוגן, היות ויש לנו הפעלה של ייצור תאי גזע, כל הגוף שלנו מתחיל להתחדש לרמות צעירות יותר. יש לנו צמיחה של קולוגן, האור שלנו מתחיל להיות יותר מוצק, יותר חלק, מתחילים להיעלם קמטים, נשירה מתחילה להצטמצם. בחודש השישי זה השלב המדהים ביותר. על בסיס המחקר שלהם, 14 מתוך 15 אנשים הורידו את גיל כלי הדם שלהם ב-8 שנים. מערכת כלי הדם, זרימת הדם, חמצן בדם, זה בין המערכות החשובות ביותר לכל איבר שלנו. שם בעצם חווים שינויים הרבה יותר מתקדמים. לכן, כאשר מישהו שוקל להתחיל תהליך עם מדבקות תיק 39, המינימום להתחיל את התהליך כניסיון הוא לפחות לשלושה חודשים הראשונים, עד שהתהליך מתחיל להניע, עד שאנחנו חווים את שלושת השלבים הראשונים. תהליך הוא מאוד מאוד אישי, מאוד אינדיבידואלי לגבי כל אחד. כל אחד ונקודת הפתיחה שלו, שזה אומר הגיל שלו, הגנטיקה שלו, אורח החיים שלו, והאתגרים הבריאותיים שאיתם הוא מתמודד. זה מאוד מאוד אישי. יש אנשים שמעידים שאחרי חודשיים התאזן להם לחץ הדם והסוכר, ויש אנשים שמעידים שזה קרה להם רק אחרי 4 חודשים או 5 חודשים. אז כל אחד זה עובד אצלו אחרת. The